בואו איתי להופעה של עדן חסון. נתחיל מזה שזה הלוק שלי. נדיר. שמתי את השרשרת. תגידו לי מה אתם חושבות עליי פה עדין. זה בלי מייקאפ. אם תרצו שאני אעשה לכם מדריך, תגידו לי. לדעתי זה היה נדיר. זה כאילו, נדיר, וואו. אלו הנעליים שאני אצא אני אתקן. וואו. אין סטייל כמוני. קיצר, אני שואלת רפית שאני אתקן, אני אתקן אתכם שאני יוצאת. החלפתי בגד גוף לבן, תיק של לואי ויטון. עשיתי קצת טאצ'אפים, כאילו, שמתי את השרשרת ועכשיו אני יוצאת. קיצר, אני אתקן שאני אגיע, יאללה ביי.